היום אנחנו נאמר מסכת יבמות דף עין וב, אנחנו נסיים עם הנושא של הפצוע דקה וקורת שופחה, ואנחנו נמשיך הלאה. אוקיי, תחילת הדף זה קצת המשך מהדף של אתמול, לא הסוגיות הכי פשוטות גם ללמד וגם ללמוד, אבל בכל אופן אנחנו נמשיך. אוקיי, בעצם סיימנו עם הנושא של ה... אנחנו בעצם מדברים על מה גורם לבן אדם להיות פצוע דקה או קורת שופחה, אז אמר רב יהודה אמר שמואל בשורה השנייה של הדף, נקב ונסתם. אם יש נקב בעבר המין של הגבר, אז כל שאילו נקרא ונקרא, פסול. כאילו אם יוצא קרי מהגבר וזה נקרא שוב, כלומר זה היה תקין, כאילו זה היה נקב, זה נרפא, ואז כל פעם שיוצא קרי הרי זה נפתח שוב, אז פסול, כן, מהכוח. ואילו כשר, ואם לא, אז כבר הוא כשר. הבי ברב, רב השאל, היכה, אילמה, איפה אנחנו מדברים בדיוק בעבר? אז אומרים, אילמה למדת מהתרה, אפילו נחרת נמי, אפילו נקב, בטוח שלא בעיה, ולמדת מהתרה, כן, החלק התחתון, כי כבר למדנו, כן, זה החלק הכי רחוק מהגוף, שאפילו אם זה נחרת, זה כבר לא בעיה, אלא בהתרה עצמה. כנראה אנחנו מדברים ממש בין... בחלק שבין החלק כן, או החלק הכי רחוק מהגוף, כן, בדיוק שם במעבר בין החלקים של האבן. אז אם זה בהתרה עצמה, אז זה דווקא בעיה. איתמר נעמי, אותו דבר איפה שהתחלנו היום, נאמר, אמר רב מרי אמרר, אמר רב מרי במר אמר מר עוקבה, אמר שמואל, ניקב בהתרה עצמה ונסתם, כל שאילו נקרא ונקרא פסול, ואילו כשר, זה בדיוק סיכום מכל מה שלמדנו עד עכשיו, כן, גם לעניין הנקב שנסתם, וגם לעניין בדיוק המיקום שאנחנו מדברים על ההתרה, שזה בדיוק במעבר בין החלקים. אוקיי, או בטוח שאם זה בגיד עצמו, אז ברור שזה גם אותו דבר. עכשיו, שלח לרבה ברי דרבה לרב יוסף, ילמדנו רבנו, איך ירגינן? עכשיו הם אומרים מה אנחנו עושים, בעצם כאן אנחנו ניכנס לדברים קצת לא נעימים אחי, אבל בסדר, נשחוד. הוא אומר, מה עושים כדי לבדוק? אנחנו רוצים לדעת אם היה נקב ונסתם, איך אנחנו יודעים שזה לא נקרא שוב. Okay? אז מה הם אומרים? בעצם הם צריכים לעשות סיטואציה כדי להביא את הגבר להוציא קרי. וזה נשמע דווקא, קצת מוזר, אבל מצד שני, זה דווקא די דומה למה שאנחנו עושים היום, במי שבטיפולים, כן, בטיפולי פוריות, גם צריכים לגרום לגבר להוציא קרי, וזה לא הכי פשוט, כן? אז כאן גם מעניין שהרבנים גם עסקו בדברים האלו, וכן, נראה את הדיון המעניין שנובע כאן, שקורה כאן. אז אומרים מה אנחנו עושים? אז אמר לי, מיתינה נעמה חמים הדסערי, הם מביאים לחם חם של שעורים, ומנחין עליה בפוקרי, ושמים את זה דווקא ממש ליד העבר, בגלל החום מה יקרה, מקרה, וחזין עליה, כאילו זה יגרום לקרי לצאת, ואז נוכל לדעת בעצם אם הנקב סתום או לא. כן, שוב, כל זה כדי לקבוע אם הגבר פצוע דקה ולא יוכל להתחתן או לא. אז אומרים, או קחו תשובך בעצם, כן, תלוי בדיוק איפה מגדירים את, את הבעיה הזאת. אמר הבא, אומרים, רגע, לא, צריך להביא לחם חם באמת? עד הוא כולם יעקב אבינו הווי, דכתיב בכוחי וראשית עוני. Okay, מה הכוונה כוחי וראשית עוני? זה מה שיעקב אמר לראובן. ראשית עוני, הם מבינים שלא ראה קרי מימיו. כאילו, אתה הראשון שגרם, כן, הפעם הראשונה שהוצאתי קרי, הרי זה היה עם לידתך, כאילו, עם... זה שכן, אשתו נכנסה להיריון. בעצם הכוונה, מה? כולם כמו יעקב אבינו שצריכים, כדי שקרי יצא, צריכים ללכת למקרה מוגזם, שמביאים לחם חם ושמים שם, בכדי שזה יצא. מה זה הרבה יותר קל להוציא קרי מגבר, מאשר לעשות כזה דבר. אז אלא אמר רבי, מעברינן כמי בגדי צבעונים. הם מביאים בגדים יפים של אישה, וזה כבר גורם לו מחשבות שהקרי יצא. אז אמר רבה, אתו כולי אמה, ברזילאי גלעדי הוא, כאילו, אתה הולך לקיצוני, כאילו, קודם אמרת שצריך משהו, להביא משהו חם שם,
עכשיו, ומה, זה כמו, כולם כמו יעקב, אז אומרים, כולם כמו ברזילאי הגלעדי, שמשום דרשות מהפסוקים אומרים שכנראה הוא היה בן אדם שעם הרבה תאוות, כי אני לא אכנס לכל הפרטים שם, אבל בעיקרון הם אומרים, מה, שרק לראות בגדי אישה זה יגרום לו להוציא קרי, זה נשמע קצת מוגזר. אז אלה מחוברת כדי שאני נמי ככה, ולכן חוזרים לפטנט הראשון, כי אומרים, כן, יש פרשנים שאומרים, זה לא שכולם, כן, ככה, שכמו יעקב אבינו, אבל מצד שני בגלל שיש ויש, אז בואו נעשה ככה. אוקיי, טוב, ממשיכים הלאה. תנו רבנן, ניקב פסול מפני שהוא שוטט. מה הבעיה? כשכן, תתארו לעצמכם כל דבר, שיש נקב בצד, אז זה לא יצא בחוזק, כמו שזה צריך, מהמקום שזה אמור לצאת, כן? בוא נגיד שהנקב בצד או משהו, ואז זה שוטט דרך הנקב, ולא יכול לזרום, כן, לקומים, אפילו משושב הלשון, כילוח, כן, שיצא בכילוח לתוך הגוף של האישה, ואם כן, לא יוכל להוליד. נסתם כשר, אבל אם נסתם הנקב, כשר מפני שהוא מוליד, okay? בגלל שאז הוא כבר יכול להוליד ילדים. וזהו פסול שחוזר להכשרו. Okay? במקרה הזה יש לנו מישהו, משהו שפסול, שיכול אבל להתקן. Okay? כי אם זה נסתם, זה כבר יכול להתקן. עכשיו, כשאומרים בברייתא הזאת, זהו, זה נשמע שכאן יש לנו נקב שיכול להסתם. אבל במקרה אחר, זה לא. אז זהו למיעוט המאי. במיעוט, עכשיו אנחנו עוברים נושא, לטריפה ובהמה. בהמה שטריפה זה אומר, יש איזשהו פצע או חולי או משהו בתוך הגוף, שבעצם גורם לכך שהבהמה לא קשרה בעצם, אפילו אם יש חד שריקה קשרה, בהמה אסורה באכילה. אז אומרים, כאן אם יש נקב בריאה של הבהמה, אז הם אומרים, קרום שעלה מחמת מכה בריאה, דאינו קרום. כאילו אפילו אם זה נסתם הנקב על ידי קרום שעלה שם בתוך הנקב בריאה, זה לא מכשיר את הבהמה, זה לא מה שנקרא כאן, כן? זהו פסול שחוזר להכשרו, דווקא בטריפה זה לא נכון, כאילו במשהו בריאה. שלח לי רבי אידי בר אבן לבני, איך ירדימה? עכשיו אם רוצים לדעת, אוקיי, וכאן זה החלק הכי בעייתי בגמרא, אבל דווקא בשטיינזלץ, בקורן, דווקא היה לי באנגלית, אני קראתי, יש הערה כאן מאוד מעניינת, שאני אסיים איתו אחרי שנאמר, ואולי זה ישים את זה קצת בפרספקטיבה. אז קודם נקרא, ואחר כך נסביר, ואחר כך אני אביא את זה. אז הוא אומר בעצם מה עושים כדי לתקן, אם יש לגבר נקב, אז איך נתקן את זה? מייטינן סערתה, אוקיי, סעורה, שוב חוזרים לעניין הסעורים, אני לא יודעת למה זה מוטיב כאן, לוקחים סעורה ומסרטינן, כאילו יש לו נקף, אז ליד עושים סריטות עם סעורה, אוקיי, זה בימינו אנחנו קוראים בזה, כן, משהו סטרילי, כן, אנחנו לוקחים את המחת או מה שזה יהיה, ואנחנו, כן, עושים, כן, כדי שזה יהיה אנטיבקטריאלי וכזה, אז הם השתמשו בסעורים לעניין הזה, ולא משהו נראה בהמשך שהם מדברים, שלא הכניסו ברזל שם, כי הם חששו שזה יגרום לזיהום. אוקיי? אז כאן משתמשים בסעורה, מסרטין עלי, ומתין, אז בעצם עושים סריטה, זה מתחיל דם לצאת. ברגע שיש דם, זה יתחיל להגליד. אז אומרים, מתין תרבה, אז לוקחים חלב, כן, שומן כזה, בשייפין, ואז שמים את השומן מעל, איפה שזה מתחיל, כאילו אדם להתייבש, ומתינה שום שנה גם לה. כאן זה מאוד מוזר, אבל אני אסביר, ומנקטינה לה. מביאים נמלה, okay, והנמלה בעצם מתחילה לאכול את ה... אוקיי, okay, מה ש... זה נשמע די מוזר. הנמלה בעצם מתחילה לקחת את החלקים שלו ביחד, ולהביא אותם ביחד, כי היא מתחילה לאכול קצת, דווקא בשטיינזלץ הם כותבים, שפעם ככה היו עושים, במקום תפרים, היו משמשים בנמלים, כי הם היו בעצם מחברים את החלקים השונים של האור, ודווקא זה היה משהו נהוג בימים האלו, כי אני לא יודעת בסיס מה הם כתבו את זה, אבל כנראה צריכים להבין את הסוגיה על רקע הדבר הזה, שזה היה משהו שהיו משמשים, ובואו נראה, okay? ופסקינה לרשב, אז חותכים את הראש של הנמלה, ואז משאירים את זה במקום, כאילו הם
הגוף של הנמלה בעצם שימש כתפרים, אוקיי? וזה היה גורם לפצע לרפא. ואז אומרים, ודווקא סערת, דווקא סעורה, כמו שאמרתי מקודם, אבל פרזלה מזרח זרי, זה גורם לזיהום, אוקיי? אם משתמשים בפרזלה, שזה ברזל, כן? הפה והבית מתחפים. והנמיל הקטן, כל זה רק אם יש נקב קטן, אבל גדול, מכפולי מקפה. אם זה גדול, אז כבר זה ייפתח שוב ולא יוכל להירפות. אוקיי, אמר רבא ברפונה, המתיר מים משני מקומות פסול. כן, מי שמשתין והמים יוצא משני נקבים שונים מהגוף, כן, זה פסול, זה גם מראה על בעיה, על נקב שם. אמר רבא, לא תלכתה לא כברה ולא כאב. רבא אומר עכשיו, אני לא פוסק לא כמו הבן, שזה רבא ברפונה, ולא כמו האבא, שזה רפונה עצמו. אז, מה זה האבא? הוא לא מופיע עדיין, אז ברא, הדמרן. זה מה שמופיע כאן. אבא, דמר רפונה, נשים המסוללות זו בזו, פסולו לכהונה. אם נשים קמים יחד שתי נשים, איזשהו מעשה אקט מיני, אז זה פוסל אותם לכהונה. אז רבא בעצם אומר, אני לא פוסק כרבא ברפונה, וגם לא כמו רב הונה. הוא חושב שאנשים לא פסולות כהונה, שמסוללות זו בזו, אפילו לרבי אלעזר, אפילו אם זוכרות, למדנו רבי אלעזר, שיש לו שיטה, דאמר, פנוי הבעל הפנויה שלו לשם אישות, עשאה זונה, אבל הנמיל היא איש, אבל אישה פריצותה בעלמה. כאילו הוא אומר, שתי נשים שמקיימים אקט מיני, זה לא בדיוק אקט מיני בעצם, ולכן זה לא כמו גבר עם פנויה, כאילו פנוי עם פנויה, אז אפילו לרבי אלעזר שמגדיר זונה במי שמקיים יחסים מחוץ לנישואים, הוא לא יגיד אותו דבר לגבי נשים. אז יש לנו מצד אחד רב הונא שטוען שכן זה בעייתי, ומצד שני יש רבא שאומר שזה לא בעייתי מבחינה הלכתית, שהיא תתחתן עם כהן. ממשיכים עם המשנה הבאה, פצוע דקה או קרות שופחה. אוקיי, עכשיו סיימנו את הנושא היותר רגיש וקצת שם. עכשיו אנחנו חוזרים לדון בקרות שופחה ופצוע דקה, אבל בעניין, כאילו בכיוון אחר, לא על כל הפרטי פרטים מה זה בדיוק, אבל בעצם אם מהם יכולים להתחתם, ונשאר שאלה מעניינת לגבי שדיברנו דווקא בעבר, הפצוע דקה כהן. אוקיי, אז נגיע לזה, ובסוף, לפני שנסיים את הנושא הזה, אני אתן קצת פרספקטיבה על טעמי המצווה, אוקיי? כי זה משהו שקצת קשה להבין, ונדבר על זה לפני שנמשיך למשנה שלאחר מכן. פצוע דקה או קרות שופחה מותרים בגיורת ומשוחררת, ואינן אסורים אלא מלבוא בקהל שנאמר לא יבוא פצוע דקה או קרות שופחה בקהל השם. כי אז הבעיה שלהם זה להתחתן עם נשים שבתוך הקהילה, כן, שוב, זה לא אומר שגיורות הן לא בתוך הקהילה, אבל לפי הגדרות של התורה, יש בעצם ישראל, ואז יש, כן, גרים, וכן, ויש חפיפה בין הדברים, כאילו, לדוגמה, גיורת יכולה להתחתן עם ישראלים, נכון? אז, ויש, אבל מצד שני יש ממזרים ופצוע דקה שהם מחוץ לקהילה שלא יכולים להתחתן עם אלו שבתוך הקהילה. אז כאילו יש קצת זמימה בין לבין, יש קצת בנפרד, והגיורת לדוגמה למדנו שלא יכולה להתחתן עם כהן. נכון, גם גיורת, גם שפחה משוחררת. אז עכשיו, הפצוע דקה וקרות שופחה כן מותרים בגיורת המשוחררת, כי הם בעצם יכולים להיות גם וגם, אוקיי? באו, כאילו, גם עם ישראלים וגם עם אלו שמחוץ. באה מיני מרב ששת. אז מתחילים בגמרא לשאול את רב ששת שאלה, פצוע דקה כהן, מהו בגיורת ומשוחררת? בקדושתי קאי ואסיר, או דילמה? לא, בקדושתי קאי ושארי. האם זה שכהן הוא פצוע דקה, האם זה אומר שהוא כבר לא בדיוק כהן ולא בקדושת כהונה, ואם כן, יכול להתחתן עם גיורת ומשוחררת? אומרים לא. יש לו בעיה, כן, וזה לא מתיר לו. כן, אבל זה לא מתיר לו להתחתן עם ישראלית, אבל זה, סליחה, איזה אמרתי מקודם? כן, האם הוא עדיין בקדושתה ולכן אסור באישה הזאת, או אולי הוא לא בקדושה בכלל, ואם כן מותר, אוקיי? אז ככה. כן, אז שוב, האם הוא בקדושה ואסור בגיורת המשוחררת, או, וכמו שהוא אסור בכל אחד, נכון? או האם אומרים, לא, הוא כבר יצא מקדושתו, הוא לא כמו שאר כהן שלא יכול להתחתן עם גיורת המשוחררת, כי בכלל הוא פסול לבוא בקהל, אבל דווקא אם לא בקהל, אז מותר לו להתחתן.
אז אמר לרב ששת תמיטוה, בואו נאמר את זה מקרה. לא ממקרה של כהן, אלא מפצוע דקה באופן כללי. פצוע דקה ישראל מותר בנתינה. מותר לו להתחתן עם נתינה. מה זה הנתינה? זה הגבעונים שבעצם כן התגיירו, אבל הם, כן, הם לא, היה עניין איתם שהם התחפשו בזה, כי רצו להתחתן איתנו, הם משבע העמים. ונרומה בהמשך שדוד גזר שאסור להתחתן איתם. אז בעצם נאמר את זה בעוד כמה דפים, אז כך, פצוע דקה ישראל מותר בנתינה. עכשיו, למה מותר בנתינה? אם לאף אחד אחר בישראל לא יכול להתחתן עם נתינה, הרי זה שהתירו לפצוע דקה זה מוכיח שהוא לא בקדושת ישראל. אז כמו שהפצוע דקה ישראל לא בקדושה ויכול להתחתן עם מי שבדרך כלל אסור לישראל, כך הפצוע דקה כהן לא בקדושתה, אם כן מותר לו להתחתן עם גיורת ומשוחררת. אז שוב, בואו נמשיך עם הטיעון שלו. איסא כדעתך בקדושתה קאי, אם הוא עדיין בקדושת ישראל, הרי יקרה כאן לא תתחתן בה. כתוב שאסור להתחתן עם מי שמשבע האומות, נכון? אז אמר רבא, הטעם משום קדושה ולאו קדושה, וזה לא קשור לעניין של קדושה או לא קדושה. דילמה מולי בן, עכשיו, יש שני עניינים עכשיו. יש שבע עמים שהם עובדי כוכבים, ויש משבע העמים שהתגיירו, אוקיי? ואנחנו רב עכשיו יבחין ביניהם, ובכך יקשה על רב שש. הוא אומר, אם מישהו לא התגייר בכלל משבע העמים, כי אנחנו מדברים על שבע העמים שגרו בארץ כנען אז ובסביבה, אז אם כן, מה החשש? למה כתוב לא תתחתן בה? משום שמה? דומה מולי בן, ואז הפלך לא עובדת כוכבים, נכון? כל החשש, אם תתחתנו עם עובדי כוכבים, הם יעבירו את הבנים שלכם, כן, לעבוד עבודה זרה. והנה מי להביא אותן עובדי כוכבים? זה רק חשש מתי? כשהם לא יהודים, נכון? כשהם עובדי כוכבים. אבל כי מגיירי בישראל שערו, נכון? עכשיו, מי דאורייתא? אם מישהו משבע עמים מתגייר, כל החשש להתחתן איתם, זה שהם יסירו את הבנים מעבודה זרה. עכשיו, אם הם מתגיירים, הם כבר מאמינים באשם, אז אין בעיה. אבל רבננו דגזרו בו, זה מה שראינו, שדוד המלך בעצם עשה גזרה על הנתינים שאסור. אז כל האיסור כאן זה רק מדי רבנן. ולכן, וכי גזרו בו רבנן, ולכן דווקא, הפצוע דקה ישראל מותר בנתינה, למה? כי כשגזרו בהם רבנן, אם גוזרים את זה מעין לא תתחתן בה, מה כל הסיבה לא תתחתן בה? כי אולי יולידו ילדים, והילדים ילכו ויעבדו עבודה זרה, כי האמא שלהם היא לא יהודיה, נכון, או משהו כזה. עכשיו, כי מגיירי בישראל שרו, נכון, ורבננו דגזרי, אז תביגזרו ברור רבנן, והלכתי בנוי לודי, רק אלו שיכולים להוליד ילדים. עכשיו, אם האישה הנתינה מתחתנת עם פצוע דקה, הם לא יולידו ילדים, כי הוא לא יוכל ללד, לא הוליד. אבל הידה לא בר אולידה, לא גזרו בו רבנן, אז בגלל שכל עניין עם גירים, זה רק איסור מדי רבנן, והנתינים כולם התגיירו. אז בעצם כנראה זה רק זירה דה רבנן, שרק תקף במקרה של אלו שיכולים להוליד. ולכן הפצוע דקה ישראל מותר בנתינה, אבל אי אפשר ללמוד שום דבר משם, על הכהן עם הגיורת, כי זה משהו אחר לגמרי. אז אומרים, רק, אם אתה אומר, זה רק אלו שיכולים להוליד, אלא מעט הממזיר, דבר הולודי, החינם ידע אסיר. כאילו, אם כן, ממזר בנתינה, מה היינו אומרים? אם כל זה, זה רק אלו שיכולים להוליד, ולא אלו שלא יכולים להוליד. אז בואו ניקח ממזרים. ממזרים יכולים להוליד. אז גזירה דרבנן, שהם לא יכולים להתחתן עם נתינים, נכון? כי זה מה שאמרנו. כל מי שהרי המזר הוא יהודי, ועם חשש שמה יסיר לעובדי הלזילים. הנתין זה רק מדרבנן, כי היא כבר התגיירה הנתינה הזאת, אז לפי התיאוריה שאמרת, בעצם היה אסור לממזר להתחתן עם נתינה, כי הם יכולים לילדים בגזירה דרבנן, שאולי יסירו, כאילו יסירו את הבנים לעבוד עבודה זרה. בהתנן, אבל כתוב במשנה, ממזרים ונתינים מותרים לבוא זה בזה. ולכן אמרו, אוקיי, זה, רבא מתקן קצת את דבר. זה לא שהם רק גזרו על מי שיכול להוליד ולא על מי שלא יכול להוליד, אלא כי גזרו רבנן בקשרים בפסולים לא גזרו בו רבנן. חכמים לא גזרו על אנשים שפסולי קהל. זאת אומרת, הנתינה הזו הייתה גזירה די רבנן, אבל הגזירה היא רק על אלו שקשרים לבוא בקהל, ולא הממזירים, ולא הפצוע דקה, סיבה אחרת.
יש שתי סיבות שראיתי שניתן להבין את הדבר הזה. אחד זה, עכשיו ברח לי מהראש השני, אבל הראשון זה שבעצם זה בדרך כלל כשעושים גזירות, זה רק בדבר ששכיח. עכשיו זה לא שכיח שיש ממזרים בפצוע דקה, זה לא משהו שמאוד שכיח, אם כן לא גזרו במקרה הזה. כן, זה אחד מהסיבות שאפשר להגיד, שזה רק בקשרים ולא בפסולים, שני ברח לי מהראש עכשיו. הדר אמרה, כל זה היה הבסיס שוב, רב ששת, בואו נזכר, רב ששת אמר שפצוע דקה ישראל מותר בנתינה, כי הוא כבר לא, בגלל שפצוע דקה ישראל מותר בנתינה, אז משם נלמד לכהן, כי הם לא בקדושתם, וזה הסיבה. בא רב ואמר, זה לא הסיבה. כל העניין של הנתין לא להתחתן איתם, זה רק מדרבנן, ולא גזרו רבנן בפסולי קהל, אוקיי? זה הפשוט עכשיו. הגמרא אומרת אבל כך, רבא חזר בו ממה שאמר. כל הטיעון שלו, שלא תתחתן בם, זה כשהם עובדי כוכבים, וכשמתגיירים זה רק אסור מדרבנן, אוקיי? אבל הדר אמר רבא לב מלצי, ביותן עובדי כוכבים לילו חתנות, נתגיירו אילי חתנות. משהו שלמדנו כבר כמה פעמים. שזה קידושין אינן תופסים, נכון? אין מצב של קידושין במישהו שמתחתן עם לא יהודי. אז אם כן, אם התורה משתמשת בלשון לא תתחתן בה, הכוונה לא תתחתן איתם במקרה שאם הייתם מתחתנים זה היה תקף הנישואין. ואם כן, הוא בעצם משנה את כל מה שהוא אמר. עד עכשיו הוא חשב לא תתחתן בה, זה כשהם עובדי כוכבים. עכשיו הוא אומר, אם זה קשה עם עובדי כוכבים, אין חתנות עם עובדי כוכבים. ואם כן, הלשון לא תתחתן בהם, לא יכול להיות. הכוונה, אי אפשר להתחתן עם גרים, ששם יש תוקף לנישואין, קדושין תופסים, לא תתחתן עם גרים משבעת העמים. ואם כן, כל העניין של הנתינים, דווקא דאורייתא, אוקיי? שיש קצת קושי, כי אמרתי כבר שדוד הוא שגזר, ואז צריך לטפל בקושי הזה. אבל נשים את זה בצד כרגע. אז אומרים, אז אם כן, ברגע שנתגיירו יש חתנות, ואם כן, מדאורייתא זה אסור, אוקיי? וזה זה בעצם הולך נגד כל הטיעון שלו, כי אז בעצם זה דאורייתא, ואז נגיד בדיוק הפוך, כמו רב ששת, שמה? שבעצם אם הפצוע דקה ישראל יכול להתחתן עם מי שבעיקרון היה אסור מדאורייתא לישראל, שזה גיורא נתינה, הרי ברגע ש... כן, אז אם נגיד שהפצוע דקה ישראל כבר לא בקדושתה, ואם כן, יכול להתחתן איתה. כנה לגבי הפצוע דקה כהן, ולכן הפצוע דקה כהן יכול להתחתן עם הגיורת או משוחררת, כי כבר לא בקדושתה. מה תברב יעשה? כאן ניכנס לעניין מעניין, דיון מעניין לגבי בת פרעו שהתחתנה עם שלמה המלך. ויתחתן שלמה, עמדתי ברב יוסף, ויתחתן שלמה את בת פרעו מלך מצרים, זה בעצם, תחיל את שלמה את פרעו מלך מצרים, שזה הכוונה הוא התחתן עם ביתה, בת לא מופיע בפסוק. אז אומרים, הנה, חתונה, לשון חתנות, עם מישהו, okay, שלמה המלך, שיתחתן עם גויה. אז רואים, הנה, יש חתנות, אז אפשר להגיד שלא תתחתן בם, זה באמת חתונה ממש עם עובדת כוכבי. אז אומרים לו, גיור הגיירי, הוא גייר אותה. אז אומרים, רגע, איך הוא יכול לגייר אותה? לא קיבלו גרים לא בימי דוד ולא בימי שלמה, זוכרות שלמדנו את זה, כן? שלא קיבלו גרים, למה? כי כולם רצו להיות חלק מעם ישראל, כי הכל היה טוב לעם ישראל, היה המון עושר וזה, אז לא קיבלו גרים, אז בטוח ששלמה המלך לא גייר אותה. אז מה אומרים? רגע, למה לא קיבלו גרים? מי דיותם? האלה לשולחן מלאכים? נכון? כי חשדו שאנשים עשו את זה רק כדי לאכול לשולחן מלאכים. הלא צריכה לה, בת פרעה צריכה את העושר של שלמה המלך, היא באה כבר מעושר של פרעה. אז למרות שלא קיבלו גרים, אפשר היה לקבל את בת פרעה כגיורת, כי היא לא באה עם, כן, עם איזשהו אינטרס, כן, פיננסי או משהו כזה, כי כבר היה לה הכל. אז אומרים, אבל יש בעיה אחרת, בטיפוק לידה המצרית ראשונה, הרי דור שלישי יבואו הנה, נכון? במצרים צריך דור שלישי רק, גר, גיורת, דור ראשון, דור שני, לא יכולה להתחתן, אז גם שם נגיד, הרי, כן, זה לא היה, היה אסור.
אז אומרים, בכי תמה, הנך עזה לעמה, והנה אחרי מנינו, ואם תרצו להגיד, המצרי בתורה זה לא המצרי בזמן שלמה, כאילו, היו אנשים שגרו במצרים, העם הזה כפר עזב, יש עם אחר שנכנס, והמצרים של היום הם לא המצרים של אז, אי אפשר להגיד ככה, כאילו, אם נרצה להגיד שכך היה בזמן שלמה המלך, זה לא אותם מצרים שהיו בזמן יציאת מצרים, הרי והתניא אמר רבי יהודה, מניה גר מצרי, היה לי חבר מתלמידי רבי עקיבא, כי רבי יהודה אומר, מבין תלמידי רבי עקיבא היה כזה בן אדם מנימין בן גר מצרי, אמר, כי הוא היה חבר טוב שלי, אמר, אני מצרי ראשון ונסעתי מצרית ראשונה. המנימין הזה אמר את הדבר הבא, אני מצרי ראשון, כן, וכאן כבר יש לנו הוכחה, שהוא כבר מחשיב את עצמו כמצרי מזמן התורה, אם כן, אם זה בתקופת רבי עקיבא, ברור שבתקופת שלמה, הם אותם מצרים, ואם כן, שוב אנחנו בבעיה. בואו נמשיך ונסביר מה הוא אמר. אני מצרי ראשון, נסעתי מצרית ראשונה. כן, אני דור ראשון שאסור לי לבוא בקהל, אז אני נסעתי מצרית ראשונה. עשי לבני מצרית שנייה, כדי שיהיה בן בני ראוי לבוא בקהל. כן, אם הבן שלי יתחתן עם מצרית דור שנייה, גיורת, כן, כאילו שההורים שלה היהודי, הגרים, אז כבר דור שלישי יוכלו להתחתן עם מי שהם ירצו. אז אמר הפאפה, אנן משלמה לקונבניטו. אנחנו נאמר את זה משלמה, כי למה? שלמה, כאילו כל הבעיה כאן, שאנחנו רוצים לטעון שלא תתחתן בהם, זה מקרה שאין קידושין תופסים, נכון? כי אם קידושין תופסים, כן, כאילו אם עובד כוכבים, אי אפשר לקרוא לזה קידושין תופסים, אי אפשר לקרוא לזה בלשון חתנות. מה הבעיה? שכתוב שלמה התחתן עם בת פרעה, וכנראה, כן, היא הייתה אסורה לו, ואין קידושין תופסים. אז מה אומרים? אנא משלמה לקו בני טוב, נאמר, שלמה לא נשיג מידי. כאילו, אתם רוצים להקשות משלמה? שלמה לא התחתן כלל איתה. למרות שכתוב ויתחתן שלמה את פרעה, הוא לא באמת התחתן איתה. איך אנחנו יודעים? דכתיב בי. כתוב בזמן שלמה בתיאור על הממלכה, מן הגויים אשר אמר השם בני ישראל לא תבוא בהם, בהם לא יבוא בכם, אכן יתו על לבבכם אחרי אלוהיהם, בהם דבק שלמה לאהבה. שלמה התאהב בהם. להתאהב בהם זאת אומרת שהוא עשה דברים מחוץ לנישואים איתם, לא בתוך הנישואים. אז אלא קשה והתחתן, אבל כתוב והתחתן. אז אומרים מתוך אהבה יתרה, שאהבה מעלה עליו כתוב כאילו נתחתן בה. אוקיי, ובכך אנחנו אומרים בסופו של דבר, שויתחתן בה, ויתחתן שלמה, זה לא ממש נישואים. הוא ממש אהב אותה ובגלל זה כאילו התחתן איתה, הוא לא ממש התחתן איתה, כי אין קידושין תופסים איתה, נכון? אפילו אם היא הייתה גיורת, עדיין היא גיור מצרי ואסור להתחתן איתה, כאילו גיורת מצרי, ובעצם בגלל זה אנחנו אומרים שלשון לא תתחתן בה באמת קשור לאלו שהתגיירו, ולא אלו שאין קידושין תופסים בהם, שהם עדיין עובדי כוכבים, לפי הטיעון השני של רבא, ואם כן זה מוכיח את רב ששת, שבעצם אפשר להוכיח משם, שמדובר, כן, הגיורות אסורות מדאורייתא הנתינים, ופצוע דקה ישראל מותר בנתינה, אם כן גם הכהן פצוע דקה מותר בגיורת ומשוחרר. עכשיו, דבר אחרון, אמר לרבינה לרבשי, והנתנן, פצוע דקה וקחות שופחה מותרים בגיורת ומשוחררת, הבנתינה אסירי, איך אמרתם מקודם שפצוע דקה מותר בנתינה? הרי כתוב במשנה שלנו שמותר רק בגיורת ומשוחררת, משם אפשר להסיק שלא מותר בנתינים. אז מה אומרים? אמר לי, ולהתאמך עם הספר ואינן אסורים אלו מלבוא בקהל, אבל תסתכלו במשפט האחרון במשנה, כתוב שם רק פסולים מלבוא בקהל, והנתינה שרו. ולכן אלה מהלך על המשמע מנה. אי אפשר להביא את המשנה כקושי נגד דברי רב ששת, כי אפשר להסביר את זה בשני הכיוונים, כלומר שזה לא 100% ברור. אוקיי, ועכשיו אנחנו נעבור לעמוני ומואבי במשנה הבאה, אבל אמרתי לכם שאני רוצה שנייה לדבר על פצוע דקה. איך אנחנו תופסים פצוע דקה? אוקיי, נעשה סיכום קצת על הסוגיה הזאת, וראינו בעצם שפצוע דקה בידי אדם זה פצוע דקה. פצוע דקה בידי שמיים זה לא פצוע דקה. עכשיו שתבינו, יש מחלוקת בירושלמי, דווקא בעניין הזה, האם זה רק בידי אדם או רק בידי שמיים, או גם בידי שמיים, סליחה. והרמב״ם ואחרים רבים פוסקים, כמו הבבלי, שבעצם זה רק אם זה על ידי אדם, ובכך זה מאפשר לנו קצת להבין את המאה המצווה. למה? אוקיי? אז יש בעצם, השאלה האם זה אסור בגלל שאין להם יכולת להוליד, או האם זה אסור בגלל שזה עונש?
כאילו, אם זה בידי אדם, זה אומר בעצם מישהו עשה את זה, ומישהו שגורם לעצמו להיות במצב שלא יוכל להוליד ילדים, זה האיסור. ואם נבין את זה, כאילו, הספר החינוך שם את זה על רקע היסטורי, שבעצם היו אנשים, אנחנו מכירים, כן? הסריסי המלך. נכון? שהיו אנשים שהמלכים היו מסרסים אותם, והם היו מוכנים לעשות את זה בכדי לעבוד למלך, בכדי, כן, בשביל אולי כסף, בשביל משהו כזה, והתורה אומרת, לפי הספר החינוך, בעצם במצווה הזאת התורה אומרת, אסור לנו לעשות כזה דבר, אוקיי? זה אסור. אנחנו לא מאמינים בדברים האלו. מי שגורם לעצמו, כן, עד עכשיו אולי חשבנו שזה פצע שקורה, אבל בעיקרון הם אומרים, אפילו בואו נגיד שזה פצע שקורה לו, בעצם זה נובע מכך שאנשים היו עושים את זה בכוונה, ולא רצו שאנשים יבואו לעשות את זה בכוונה, לכן אסרו אותם לבוא בקהל כדי למנוע מהם מסיטואציות כזאת לקרות, אוקיי? הרב עוזיאל, יש לו מאמר מעניין הזה, קראתי, הוא אומר דווקא שהוא מציע בנוסף, שאולי זה היה למנוע ניסויים שנעשו לשם זנות, כי בעצם אם מישהו מתחתן עם אישה והם לא יכולים להוליד ילדים, כאילו אולי הוא עושה את זה רק כדי, כאילו, ובואו נפרש את המילים אחרות, כן, לקיים יחסים עם אישה, ובלי או שנקרא לזה, איך אומרים, בלי כוונה להוליד ילדים, כאילו רק כדי לעסוק בזה, ולא משום שרוצים להביא ילדים לעולם, שזה בעצם גם קצת נגד הדת. ראיתי גם, גם בפנייה הלכה, הוא ציטט מהרמב״ם, מורה נבוכים, לא קראתי את זה בפנים, ולכן אני אומר שראיתי את זה כציטוט, ואני מקווה שהבנתי נכון שזה ברמב״ם במורה נבוכים, שאם הוא לא יוכל לקיים יחסים עם אשתו כמו שצריך, זה יגרום לה לרצות, כן, לעסוק בניאוף ולהיות עם גבר אחר, כאילו הוא כאילו לא נתן לה מה שהיא צריכה, ולכן אולי זה גם סיבה שאסור לו להתחתן, כי זה ניסויים שאף פעם לא יתקיימו כמו שצריך, כי היא בעצם תלך להיות עם מישהו אחר. אז יש, זה נותן קצת פרספקטיבה על הטעמי המצוות, למרות שבאמת קצת קשה להבין את המצווה הזאת, כי אבל הרקע הזה דווקא יותר. אוקיי, נמשיך. משנה, המונים אוהבי אסורים ואיסורן איסור עולה, אבל נקבותיהם מותרות מיד, אנחנו מכירות את זה די טוב מרות ונעמה, כן, רות המואביה, וכן, מתקרבים לחג שבועות, מגיעים דווקא לסוגיה מאוד מפורסמת, ודווקא יהיה נחמד, יהיה לנו סיפור, דרשות על פסוקים מספר שמואל עד סוף הדף. בעצם, המונים ומואבים מותרים, אבל המונית ומואבית מותרות. ומיד זה אומר, אפילו דור, כן, מיד שהם מתגיירים, הם כבר יכולים כמו רות. מצרי ואדומי אינם אסורים אלא עד שלושה דורות, אחד זכרים ואחד עקבות, כבתורה, הם, כן, מצרי ואדומי, דור שלישי יבואו הנה, אבל אפילו הנקבות מקודם, כן, כאילו אסורות, לא כמו המוני ומואבי. אז רבי שמעון מתיר את הנקבות מיד, הוא אומר, מה פתאום? ברור שהן מותרות. למה? אמר רבי שמעון, קו החומר הדברים, מה אם במקום שאסר את הזכרים איסור עולם, והתיר את הנקבות מיד, כאילו המוני ומואבי אף פעם לא יכולים להתחתן. יותר חמורים ממצרי ואדומי, ואנחנו אומרים שאנשים שלהם מותרות, נקבות, אז מקום שלא אסר את הזכרים אלא עד שלושה דורות, אין עודין שנתיר את הנקבות מיד, כך הטיעון שלו לחכמים, מה אתם אומרים? אז אמרו לו, אם הלכה נקבל, ואם בדין, יש תשובה. אם מה שאתם אומרים זה הלכה, זאת אומרת, מסורת יש לכם, אז אנחנו נקבל. אבל אם מה שאתה אומר, המצאת את הקו החומר בעצמך, יש לנו קושי נגד. Okay? היום לא נראית, קושי נראה את זה בהמשך, אמר להם לא, כי הלכה אני אומר, ואם כן, כנראה הם קיבלו את דבריו, שגם מצרית וגם אדומית יכולות לבוא בקהל. אז עכשיו הגמרא אומרת, מנעני מי, ואיך אנחנו יודעים, המוני ולא המונית, מואבי ולא מואבית. אמר רבי יוחנן, תאמר כך, עכשיו אנחנו נכנסים לתוך סיפור של גוליית, קודם דוד וגוליית, סיפור מאוד מפורסם, ויש פסוקים קצת מוזרים, אוקיי? או קשים. בעצם, אני אקריא אותם, בשמות י' ז', איפה זה? סליחה, לא שמות. שמות א' י' ז', פסוק נון ה'. וכראות שאול את דוד יוצא לקראת הפלישתים, אמר אל אבנר שר צבא, בין מי זה הנער? אבנר, אוקיי? בין מי זה הנער הזה? הוא שואל את אבנר. ויאמר אבנר, חי נפשך המלך אם ידעתי. אני לא יודע. ואז כתוב בהמשך, בפסוק הבא דווקא, ויאמר המלך, שאל אתה בין מי זה האל. אז יש משהו מוזר.
כי הוא כבר אומר לו, בן מי זה הנער, אבנר, ואז אבנר אומר, אני לא יודע, ואז הוא אומר, שאל אתה בן מי זה האלם. אז קודם הוא קרא לו נער, אחר כך הוא קרא לו אלם, וזה כאילו חזרה על מה שהוא כבר שאל אותו, פשוט אומר לו, תשאל אתה ותברר. אז מצד אחד אפשר להבין, זה דווקא מסתדר, מצד שני יש קצת כפילות כאן, וגם עם קצת שוני, נער ואז אלם, אז נראה. כן, אז מכאן מתפתח סיפור שלם, כמו שדרשות אוהבות, על דיון שהיה, דיון סוער, שהיה בתוך, כן, מלחמה עם גוליית, לגבי הדוד הזה. אז בואו נתחיל. אז חירות שאול לדוד יוצא לקראת הפלישתי, אמר על אבנר שר הצבא, בין מי זה הנער אבנר, ויאמר אבנר חי נפשך המלך אם ידעת, ולא ידע לי, רגע, שאול לא ידע מי זה דוד, והכתיב, ויהווה ומאו, והיא לא נושא כלים, דווקא מוקדם יותר, הוא הכיר אותו, אוקיי? זה בפרק תת-זיין, אוקיי? אז הוא הנושא כלים שלו, והוא אהב אותו. אלא אהבו הכמה שלו, הוא שאל לגבי האבא שלו, הוא לא הכיר מי האבא שלו. אז אומרים, ואביו לא ידע לי, ברור ידע מי האבא שלו. והכתיב, כשמדובר על ישי, כתוב, והאיש בימי שאול זקן בא בימין, ואמר רבי תמר רבי אבא זה ישי אבי דוד, שנכנס באוכלוסה ויצא באוכלוסה. קודם כל זה נשמע כאילו פרש את המשפט הזה שמיוחס לישי, אבל זה ברור מהפשט שזה בן ישי, שזה ישי, כנראה הכוונה כאן על החלק השני, שמה זה אומר שהאיש בימי שאול ישי היה זקן בא באנשים, הכוונה הדרשה היא שנכנס באוכלוסה ונעשה באוכלוסה, כל פעם שהוא היה הולך, הוא היה הולך עם הרבה אנשים, עם ליווי, הוא היה אדם חשוב, כן? כמו שראש ממשלה עם כמה רכבים, כן? כך הוא היה, אם כן ברור ששאול הכיר אותו. אז זה לא על זה שעה. אז אמר רבי תם רבי אבא, זה, סליחה, הכי כמה, שאול. אם מפרץ, כאילו, מאיפה הוא הגיע במקום? אם מפרץ את, אם מזרח את, איזה בן של, של היהודה. אם מפרץ את, מלכה. שהמלך פורץ לעשות דרך והם ממחים ידע. המלך יש לו כוח לפרוץ איזה דרך שהוא יוצא. אם זרח את חשיבה בעלמה, כאילו הוא חשד כבר שאולי דוד יהיה המלך, נכון? ואמר, אם הוא בא מפרץ, אז ברור שהוא יהיה מלך. אם הוא בא מזרח, אז לא. הוא יהיה אדם חשוב, אבל לא מלך. מה הייתה מאמרלה? שאל עליה. אז אם כן, למה הוא אמר, תשאל במי הוא? כן? תכתיב וירבה שאול את אביב מדב, כמידתו. כן, כשכתוב שילביש שאול דוד את מדב, שזה מופיע בפרק שם. מה זה מדב? כמידתו. זאת אומרת שהם בדיוק בול ישבו על דוד. עכשיו, למה זה בעיה? כי הכתיב בשאול משכבו ומעלה גבוה מכל העם. הוא היה יותר גבוה מכולם, אם כן, הבגדים שלו לא היו צריכים להתאים לדוד. הוא ראה שנס קרה, והם בדיוק התאימו לדוד, ואז הוא הבין שאולי דוד ייכנס לבגדים שלו. כן, תמיד הבגדים זה סמל למלכות. אז אומרים, אמר לדואג האדומי, כי דואג היה בעצם היועץ שלו, כי יועץ הלכתי לפי הגמרא תמיד. אז דואג האדומי אומר, עד שאתה משאיר ללב, אם הגונו למלכות עם לב, עכשיו באה הדרשה להגיד למה הוא שאל פעמיים. כי בפעם הראשונה הוא בעצם שאל האם הוא בא מזרח, האם הוא בא מפרץ. אז דואג אומר, אתה שואל את השאלה הלא נכונה. עד שאתה משאיר ללב, אם הגונו למלכות עם לב, שאל הלב אם ראוי לבוא בקהל עם לב. כאילו, אל תתחיל לשאול האם הוא יהיה מלך או בן אדם חשוב סתם. בואו נתחיל לשאול ולפקפק ברקע שלו. הרי אולי הוא אפילו פסול לבוא בקהל. מי טיימה? דקעת אמירות המואביה. כן, זה נשמע כמו פוליטיקה, כן, כמו בימינו. כן, רוצים למנות מישהו ואז מתחילים, כן, לחטט, אוקיי, מה נוכל למצוא עליו? אז כך אומר דואג אדומי. בואו, כן, נזרוק אותו, נפסל אותו מפסול קהל. כי הוא בא מאמירות המואביה. אמר לאבנר, אוקיי, זה דיון בין דואג עכשיו ואבנר, תנינה אמוני ולא אמונית, מואבי ולא מואבית, בסדר. אלא מעטה, אז אומר לו דואג, אתה רוצה להגיד אמוני ולא אמונית, מואבי ולא מואבית, מעטה ממזר ולא ממזרת, ממזרת ברור שהיא פסולה. אז ממזר כתיב, מומזר לו, כי ממזר זה לא בא להגדיר את הבן אדם, זה בא להגדיר מה יש בבן אדם, יש בו מומזר או יש בה מומזר, וזה לא קשור לזכר ומקבע. גם נקבה יש לה מומזר. אז אומרים מצרי ולא מצרית, אז אומרים, כן, וכאן הכוונה שם, כן, כמו כאן הקמה במשנה, שמצרית היא לא כן, מחוץ, לא יכולה לבוא בקהל, אז אומרים שנה אחת מפרש כמה דקה, כן, אומר לו,
אבנל, כי כתוב על אשר לא קדמו אתכם בלחם ובמים, דרכו של איש לקדם ואין דרכה של אישה לקדם. Okay? למה הם נפסלו? כי הם לא קדמו אותנו בלחם ובמים. עכשיו, רק אנשים היו צריכים לעשות ולא אנשים. אז אומרי, הדואג אדומי אומר לו, היה להם לקדם אנשים לקראת אנשים ונשים לקראת נשים. אז דואג מסיים את הדיון, בעצם אם לא רואה סיבה להבחין ביניהם, כנראה אסורה וכנראה דוד כן הוא בעייתי. אישתיק, אבנר שתק. אז עכשיו זה בא להסביר את השאלה השנייה של שאול עכשיו. כי ביומר המלך שאל אתה בן מי זה האלם, למה האלם? התם קרא לנער והכי קרא לאלם, אז למה אלם? הכי קאמר לו, הלכה נתעלמה ממך, אלם מלשון להתעלם, הלכה נתעלמה ממך ולכן צא ושאל בבית המדרש, אוקיי? ולכן תקחו את זה לבית המדרש, אוקיי? הם היו במדרש של המלחמה, אתם לא יודעים את התשובה, כן? וכנראה אולי באמת יש בעיה כפי שטען דואג, אז בואו תביא את זה לבית המדרש ותבררו. אז שאל, אז הוא שאל בבית המדרש, אמרו לי, אמוני ולא מואבית, אמוני ולא אמונית, מואבי ולא מואבית. אוקיי? נסיים כאן, אנחנו עדיין באמצע הסיפור, אבל כך נגמר הדף, ונראה מה קרה בבית המדרש, אנחנו כבר יודעים איך הסיפור מסתיים, אבל בכל אופן זה מעניין לקרוא ולראות את זה בפנים, ונמשיך הלאה בסיפור בשיעור מחר, שיהיה שבוע טוב לכולם. אז התחלנו בדברים אולי לא הכי קלים ופשוטים לדבר עליהם, וסיימנו עם נושא מאוד מעניין וסיפור מפורסם, ודווקא דיון שלא הכרתם את הפסוקים ואת הדרשות, כאן זה דווקא מאוד מעניין. שבוע טוב.